סיכום. מה למדנו היום? אז ראשית דיברנו קצת על השיעור הקודם, ודיברנו שוב על מיעוט הלבנה, ואמרנו שמיעוט הלבנה זה אומר שההסכמה להתמעט צד הבריאה, שצד הבריאה יסכים להתמעט, זה מאפשר את האמונה הזאת ביתר דבקות, בבחירה ביתר דבקות. וזה עובר כחוט השני בכל העולמות, בכל מקום, כל מפגש שלך עם המציאות הרי יש בה איזה נעלמות, כי איך, מה אתה פוגש? את צד העיגול, שהוא צד נעלם. אז כשאתה פוגש את צד העיגול, אז אם אתה מוכן למעט אותו ולהגיד, המצב לא קובע, ההשתקות שלי לא קובעת, אז אתה יכול להכיר ולפגוש בך את הבחירה ביתר דבקות, שזה העתיק שיורד מעולם לעולם. זאת אומרת שמיעוט הלבנה הוא גורם לאמונה. וכל חודש, לכן החודשים שהם באים מטעם הלבנה, הם מבחינת אמונה. והראשון לחודשי השנה, שחודש זה נקרא אמונה כי הוא תלוי בלבנה, וזה נקרא חידוש מצד הנברא שהיא בחרה ביתר דבקות, זה מבטא, כמו בחודש ניסן, שהוא ראשון לחודשי השנה, זה מהווה כמו נס. מה הנס? בוקע את המסך. אמונה, זה מעל המחשבה. מעל המחשבה נקרא נס. אז הבנו שאותו כתר, אותו בקיאה, היא נמצאת בכל עולם ועולם והיא נשארת שם תמיד. אתה רק צריך ללמוד להתחבר אליה. מספר לנו בשיעור היום שבזכות המלכות דעליון שנעשה כתר לתחתון, אז זה מייצר קשר בין כל העולמות ויכולים לקבל את זה מזה על ידי כך שאפשר דרך אותה הנקודה הזאת שהייתה שייכת לעליון, אז היא יכולה שוב לעלות לעליון, כי יש לה קשר לעליון. אבל אם כל עולם היה בנוי בנפרד, מה היה הקשר ביניהם? זה מייצר לנו קשר מהאינסוף עד המקום הכי נמוך שלך. זאת אומרת, אפילו אם אתה נמצא במקום שעכשיו אתה צריך להחזיק את העיפרון, גם בזה יש קשר ליתר הדבקות שלך. למה? בגלל אותו מיעוט, אותו עתיק שיש בכל עולם ועולם, שיכול אותה אמונה לעלות יותר גבוה ולרדת יותר נמוך בזכות האמונה. כמו ביום השבת, שמתווספת קדושה, ואתה עולה לעולם יותר עליון. מה זה לעלות לעולם יותר עליון? למדנו? מה זה? מה זה לעלות לעולם יותר עליון? מי זוכר? מה? התפילה מאפשרת את זה, אבל כשאליתי מה זה אומר? מצוין, יופי שמעון. שמעון אומר, לחשוב דרך הסיבות של התוצאות, ולא רק דרך התוצאה. התוצאה, תנהוג בך. מה הסיבה שהוא בך? לחשוב דרך הסיבות, דרך הכללים, דרך השורשים. זה למשל אומר לנו יום השבת, שעולים למקום יותר גבוה. עוד סיפר לנו היום שאין יותר בכל נאצל מאשר דלת מדרגות, חוכמה בינה תפארת ומלכות. והבחינה הנוספת שהרי למדנו 10 ולא 9, היא הבחינה האמצעית בין מאציל לנאצל, והיא נקראת כתר. שבכתר יש מאציל ונאצל. אז כשאתה סופר את העולם המחשבה, כשאתה סופר את מה שאתה יכול לספור, את מה שאתה יכול לחשוב עליו, אז אתה סופר רק דלת בחינות. חוכמה בינה תפארת ומלכות. אז כשאתה מדבר על העולם, אתה אומר ראשית חוכמה, בראשית ברא, אין ראשית אלא חוכמה. כולם בחוכמה עשית. אין ראשית אלא חוכמה אומר, זה בא לשלול את הכתר, שהכתר הוא לא ראשית. מה זאת אומרת הוא לא ראשית? מה, הוא לא לפני?
אומר, הוא לא לפני או אחרי, אלא הוא הכלל, הוא בין מעציל לנאצל. ולכן צריך להתייחס אליו כזה. הוא כתר שנמצא על הראש, הוא לא חלק מהגוף, הוא מקטר, מסבב את הכל. מסבב, זאת אומרת שהוא הסיבה הראשונית שדרכה עובד הכל. ואם אני ארצה לראות מה הסיבה שלו, אני צריך לעלות לעולם יותר גבוה. אומר, פה נוצרה לנו לכאורה בעיה, שלמדנו בספר היצירה 10 ולא 9. אז איך אתה אומר לי שיש רק דלת בחינות חוכמה, בינה, תפארת ומלכות, ודלת עולמות הצילות בריאה יצירה ועשייה? הרי יש לי 10 ספירות. אז יש פה שתי בעיות. א', איך 10 נהיו לי רק 5 פרצופים? ולמה בחמישה פרצופים האלה אתה אומר לי גם שרק 4 מהם הם הנאצל? או בכל עולם יש לי משהו שהוא מעל העולם שהוא לא שייך לנאצל. אז הוא אומר כך. כשאני מונה 10 ספירות, אז החגת נהי, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, הם כולם גובה קומה אחד, ביותם גובה קומה אחד, אז הם פרצוף אחד. אז זה לא בעיה שיש לי רק 5 פרצופים מ-10 ספירות. וכבר למדנו שכתר הוא הבחינה שמקשרת בין שתי עולמות, לכן אני מונה י' ספירות שהן מחולקות לדלת אותיות הוויה והשורש. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, מיעוט הלבנה מאפשר שיהיה עתיק, דהיינו אמונה וכתר בכל עולם, נקודה שנייה, הכתר נבחן למקשר בין עולם לעולם, נמצא מעל העולם בו הוא מצוי, ומתחת לעולם העליון ממנו, אבל יש בו משניהם. נקודה הבאה, בהיות הכתר מורכב גם ממעציל וגם מנאצל, הוא מאפשר שיהיה קשר בין העולמות מהעולם התחתון ביותר עד האינסוף. נקודה הבאה, הקשר בין העולמות מתהווה על ידי היכולת שמתווספת קדושה על ידי עליית העולמות, כמו ביום השבת. לעלות לעולם גבוה יותר, הפירוש הוא לחשוב מהסיבות המהוות את התוצאה. דהיינו מהכללים ולא רק מהפרטים, מהרוחניות ולא רק מהמעשה. נקודה הבאה, בכל נאצל יש רק דלת מדרגות, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות, ובחינה אמצעית בין מעציל לנאצל שנקראת כתר. ואין ראשית אלא חוכמה. נקודה הבאה, נאמר בצורת שלילה אין ראשית אלא חוכמה כדי לשלול
את הכתר שהוא לא ראשית, אלא בחינה אמצעית. נקודה הבאה. לכאורה נוצרה לנו סתירה למה שכתוב, 10 ולא 9. שהרי הכתר הוא לא חלק מהנאצל. אלא, לא אלא, והתשובה לכך היא, שעשר לא הכוונה לנאצל, אלא לספירות. ואכן יש 10 ספירות יחד עם הכתר. ומה שהם רק 5 פרצופים הוא, היות וכל הבחינות של זעיר אנפין, חגת נהי, הם בגובה קומה 1, והוא הקובע את הפרצוף. עד כאן היום, תודה רבה.